כלכלת ישראל נפתחים מזרחה, נפתחים לעולם, ואנחנו קיבלנו החלטה אסטרטגית להעביר משקל של הסחר הבינלאומי של ישראל לא רק מהמערב אלא למזרח, לסין, להודו, גם לדרום אמריקה שאומנם זה לא במזרח, לשווקים שמאוד מאוד צומחים, כדי להפחית את התלות שלנו בשוק כזה או אחר, אם זה מערב אירופה, אם זה ארצות הברית, לא נפגע בסחר, שם אנחנו מתכוונים להעלות את הסחר בשאר המקומות. היום, כרגע, בואי רגע תמר, תראי, אנחנו ברגעים אלה ממש, אני חותם על שני הסכמים של שיתוף פעולה, פה זה הסכם, הנה תראו, ככה כותבים נפתלי בנט בסינית, נכון זה יפה, זה הסכם מול חבל ג'נגסו, ופה אני חותם על הסכם מול משרד המדע והטכנולוגיה הסיני, שנקרא מוסט, לגבי הסכם עם חבל ג'י ג'יאנג, ככה מבטאים את זה. תבינו, בזמן האחרון אנחנו מעבירים נציגויות מסחריות, מספחויות מסחריות של משרד הכלכלה של מדינת ישראל, מעין השגרירויות הכלכליות של מדינת ישראל, מהמערב אירופה למזרח לדרום. אנחנו סגרנו בשטוקהולם, סגרנו בשוודיה, בהלסינקי, בפינלנד, בבודפשט, באוסטריה, נספחויות, ופתחנו בריו דה ז'נרו בברזיל, בבנגלור בהודו, בהונג קונג, בקניה, בפיליפינים, וחמש נציגויות בסין. עכשיו, אנחנו לא נגד סחר עם מערב אירופה, עדיין תדעו שמערב אירופה היום זה שותף הסחר מספר אחד של מדינת ישראל, אבל מכיוון שזה כבר שווקים שאנחנו עמוק בפנים, צריך לקחת את האנרגיה של מדינת ישראל ולפתוח שווקים חדשים, להביא את אנשי העסקים והחברות הישראליות לשווקים האחרים. למה זה כל כך חשוב? חשוב שאף פעם לא נהיה תלויים בשוק אחד. חשוב גם להתלבש על שווקים שעכשיו מהר מהר צומחים, קחו את הודו למשל, שיש שם שינוי בהנהגה, או את סין ש... בזמן מאוד קצר עוברת מודרניזציה וצומחת, אנחנו צריכים לרכב על הגל הזה, אנחנו צריכים להיות שם. לכן ממשלת ישראל ומשרד הכלכלה, אנחנו ממשיכים בצורה נחושה לגוון את שוקי היעד של מדינת ישראל ולפתוח מזרחה.